באמת אני בהתרגשות רבה, לא סתם, זה היה צריך להיות לפני שבועיים, בשלוש, ההודעה שאני עכשיו הולך להודיע. הודעה ששנים היא חיכתה לצאת, אנשים שנים חיכו לה. ואני חיכיתי דווקא ליום הזה. דווקא כי יש פה סיפור של אדם שגדל בלי אבא ואמא. דווקא ביום הזה שאנחנו כולנו לרפואת אברהם נועם בן רחל, אברהם בן אנו שלנו. דווקא היום, שתמיד הוא אומר לי, חסר לי אבא ואמא. חיבתי אותם בחיים, אבל אני מגיל קטן בלי אבא ואמא, אבא. דווקא היום אני מודיע הודעה משמחת, ששמח אני להגיע ליום הזה, שבעזרת השם, הסיפור שלפני 4.5 שנים הגיע ל-620,000 צפיות בערוץ היוטיוב שלנו. ועוד 1,000,000 צפיות בערוצים אחרים. סיפור ששנים אנחנו מאבדים אותו, סיפור צנוע לכל מגזר, לכל דת, לכל אומה, על אחת כמה וכמה לעם ישראל הקדוש. סיפור שריגש, צמרר ושינה למאות אלפי אנשים את החיים. עד היום שרואים אותי אומרים לי, אתה מאמא והבן, לא, אתה זה אמא ועין, לא? סיפור שאיבדנו אותו לספר ילדים. סיפור שהשקענו בו עשרות אלפים. סיפור עם 34 איורים מרגשים, צמררים איכותיים, על ידי הטוב שבטובים בציירים של עם ישראל. יעקב פינקלשטיין. הסיפור מנוקד, מעובד לילדים, עם 34 עמודי קריאה ו-34 איורים. סיפור בספר. סיפור מרגש שעברו עליו 4 סופרים. וכל אחד מהם כתב דברים יותר מרגשים וצמרים מהקודמים. סיפור שעבר עריכה לשונית, ספרותית. סיפור שהשקענו בו ימים ולילות החיים שלנו. סיפור שאני אומר לכם, שמי שמכיר את הסיפור ויקרא את הספר, יגיד כמוני שהוא חייב להיות בכל בית בישראל, בכל בית בעולם, בכל בית ספר, בכל גן. אני גדלתי עם סיפורים של ילדים, אבל את הסיפור הזה אני שמעתי שהייתי ילד קטן מאמא שלי. ועם הסיפור הזה אני גדלתי כל החיים שלי, ותמיד סיפרתי אותו לאנשים. ואת הסיפור הזה אני מספר בכל חינוך הילדים ושלום בית שאני עושה. והסיפור הזה תופס לא רק את הילדים בוכים, את ההורים בוכים לא פחות. הסיפור הזה הוא אחד הספרים שפשוט, איך אמר לי אחד הסופרים, זה הספר שחובה להיות בכל בית. ואת הספר הזה בעזרת השם, זה ספר שהוא יהיה הזדמנות לכל ילד וילדה. אולי אפילו הזדמנות אחרונה, אפילו הזדמנות אחת, להבין שאימא, מי כמוך קובי, יודע שאימא יש רק אחת. אתה איבדת אימא, חיים שלי. את הדמעות שלך, אפילו ביום שמח אצלך הבית אני ראיתי. את הלב שלך, אני לא יודע, אני מכיר טוב מאוד כפרה עליך. אתה יודע מה זה להיות בלי אימא. אימא יש רק אחת. מי שלא איבד את זה לעולם לא יבין את זה. אתה הערכת אותה שעוד הייתה בחיים. אז זה אשתך, אחותי היקרה, עידה. שהוא עשה לה כבוד שהייתה חיה, הוא לא חיכה ליום של החיים. אבל הספר הזה יגרום לכל ילד, בן הפסיק להעריך, בן חס ושלום לא העריך אף פעם. בן חשב שאמא זה מובן מאליו. הספר הזה יגרום לכל ילד, נער, בחור ואפילו מבוגר, גם זקן, להבין שאין כמו אמא ואמא יש רק אחת. את הספר הזה בעזרת השם אנחנו משיקים ב-30 באוגוסט למניינם, חף ב' באלול, ממש שבוע לפני ראש השנה. מי שרוצה להיות בערב ההשקה של הספר שיוצא לאור לראשונה, שהוא מחולק גם שם למי שירחוש את המקום, ניתן לו עכשיו מספר טלפון, ישלח הודעה או שיתקשר בשביל לקבל את הקישור,
או מי שרוצה יום אחרי, בראשון לתשיעי למניינם, חב ג' באלול, כבר לקבל את הספר במשלוח דואר רשום, או משלוח אקספרס עד הבית, או באיסוף עצמי, יכול כבר בראשון לתשיעי, לפני חגי תשרי, לקנות אותו בין בשביל הבית שלו, בין בשביל הילדים שלו, בין בשביל ילדים של אחרים, בתור מתנה, בתור הוקרה. זה יהיה הספר, זה לא עוד ספר, זה לא עוד סיפורים, זה לא... זה ספר הספרים. זה ספר שמי שיקרא אותו לא ישכח אותו, וטוב שכך. כי את אמא לא שוכחים. הספר הזה יגרום לא לשכוח את אמא בחיים. אז מי שרוצה בעזרת השם, בין להיות בערב השקה המיוחד והמרגש שנעשה, או בין בעזרת השם לקבל את הספר לבית, יכול לשלוח הודעה או בוואטסאפ או בהודעה רגילה או בטלפון למספר 050-9-0-89-9. אמא